זה בנס קרה, שאני נשארתי בחיים. זה איסה צוף, תושב חרס אשר בנפת צלפית. בתקשורת אנחנו בדרך כלל שומעים את הצד של המתנחלים וסופרים גופות של פלסטינים. דרך הסיפור של איסה אפשר ללמוד על הפנים שמאחורי המאבק. כאן כבזבט כבל 20 שנה, في المكان هذا اللي احنا فيه بعد ما انولد لي الابن الاول بشهر ونص تقريبا وقيت بيوم خوفش رجيل خزرت مع عودة بيتا ومتبنيت بميتا بتوم قبلت تليفون من خبرين ومن اخ شدي شخيالين مسبيب للشحنة ومتكننين لتخيل زروك ريموني غاز للشحنة شلام יצאתי מהבית להזהיר את האנשים בשכונה מהגז המדמיע ושמעתי שלוש יריות, אחד מהם פגע בי וקרה מה שקרה. התחילו להתכונן להלוויה והתחילו להתכונן לעשות פוסטרים וברוך השם, בנס יצאתי. עד היום איסה גר פחות מדקה הליכה מהמקום בו נורה, בכפר חרס אשר בנפת צלפית. אחרי הבן הגדול, אשר היום בן 20, נולדו לאיסה עוד שני זוגות תאומים. מספר שנים אחרי שהצעירים ביותר נולדו, אשתו חלתה בסרטן, נפטרה, והוא נותר לגדל 5 ילדים לבדו. איסה אמנם משותק מהמותניים ומטה, אבל הוא עומד איתן נגד הכיבוש. וזה לא בהשפעה מאף אחד, אלא בהשפעה מהמציאות שפתחת את העיניים שלי על החיים ומצאתי עצמי, אני ובני העם שלי, תחת הכיבוש הזה. למה אתה בעצם אומר אף אחד לא דחף אותי? כי מה? כי אני שומע בהסברה הישראלית שהפלסטינים דוחפים את הבנים שלהם. להיות שהידים ולהיות לא יודע מה, לא יודע... המציאות וההתנהגות של הכיבוש היא מי שדוחף את הילדים ודוחף את העם הפלסטיני להתנגד לכיבוש הזה. אני... רכב אחד, אתם באים? טוב. כל שישי תושבי אזור סלפית מפגינים באזור. אתם מגיעים לבטא? אבל היום, איסה ותושבים נוספים מתגייסים לסולידריות עם הכפר השכן, בטא, בהפגנה נגד המאחז הלא חוקי אביתר. לא, לא, זה בסדר, 11:30 זה מצוין. בדרך לשם מצטרפים גם שותפים מפתיעים. תמיד אתה מבלבל את המוח, תמיד. שמעון וחבר מרעב מגיעים ממאה שערים. הם חלק מהפלג שנקרא נטורי קרתא, אשר מתנגד למדינת ישראל. אנחנו ביחד עם הפלסטינאים נגד הכיבוש הציוני שרודה בכל התושבים כאן בארץ. מי ש... אנטי-יהודי שקורא לעצמו בגניבה בשם ישראל. אנחנו מגיעים לכל מיני אירועים, מקומות שאנחנו יכולים להזדהות עם הפלסטינאים. איפה אתם מגיעים? ירושלים, בית שמש. בסדר, בסדר, אוקיי. שיהיה לך בהצלחה, יאללה, ביי. שוכרן. ביי. זה החבר שדיברתי איתו עכשיו, הוא גר ביקיר. אתם מאמין בזה? הוא גר ביקיר, והנה. אבל בעצם יצרת הרבה חברויות עם ישראלים. כן, כי זה, יש מסר בתוך הקשר הזה. זה דבר ראשון, לראות לעם הפלסטיני, כי גם בישראל יש אנשים מתנגדים למדיניות של הכיבוש, וגם הפלסטינים לבד הם קורבן לכיבוש הזה, וחייבים השתתפות עם הישראלים, כי הפלסטינים לבד לא יכולים לעשות כלום. הם לא יכולים לבד. לשים קץ לבעיה הזאת או לנושא הזה, גם צריך השתתפות יהודית, ישראלית וגם בינלאומי. נראה לי שלשים את עצמנו בסיטואציות משותפות באמת נגד הכיבוש הישראלי הזה, אז זה עוזר לנו לעשות מאבק משותף באמת, לא כזה של לכתוב פוסטים בפייסבוק. אנחנו תנועת לוחמים לשלום, מכל הגדה אנחנו נמצאים, אבל דווקא הקבוצה שלנו, אני מבית לחם, יש קבוצה מטול כרם, יש קבוצה מרמלה. באנו לפה לגבל המוסווה, להיות עם התושבים של הכפר. חלק מתוך אקטיביזם זה נוכחות דרך הרגליים, ולא בפרשנות, ולא ב... הוא אמר לי, היא אמרה לי, תבואו, תראו בעיניים.
תשפטו בעצמכם, להגיע לראות. כל דבר להגיע לראות בעיניים. בדרך חזרה מההפגנה, איסה לקח אותנו לסיבוב בכל רחבי סלפית. הוא הראה לנו את הדרכים שישראל סללה וחוסמים מעבר של רועי צאן. כיצד חוסמים כניסה לכפר שלם, לקח אותנו לאזורים בהם נעקרו עצי זית, וזה לפני שהזכרנו פעילויות אלימות של נוער גבעות, כמו זו שהתרחשה לפני כמה שבועות בכפר סרטה. תראה, הכעס זה משהו טבעי בבן אדם. לפעמים אני כועס, אבל כאילו לא, לא, זה לא מכריע, זה לא מכניע אותי, או מכריע אותי. אני מתמודד עם זה, ומיד אני משתחרר מהכעס ויוצא למעשה. אנשים בתל אביב או בתוך ישראל מתעלמים ממה שקורה בו, הם חיים בצל, הם יושבים בצל שם, הם חיים מפונקים ולא יודעים מה הצבא שלהם או מה הבנים שלהם ששולחים אותם לצבא, לשרת בצבא, באים לעשות בו.